שלום לכם, ערב טוב וחודש טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. בהמשך נביא לכם תיעוד של הבנייה הבלתי חוקית הפלסטינית בשטחי C בבקעת הירדן, הדחפורים כבר בשטח. נהיה עם הרבנים שקוראים לסגירת בתי כנסת לאור העלייה במקרה התחלואה בקורונה, וגם נהיה עם אנשי עולם התרבות, עם המחאה שלהם שממשיכה על אף ההקלות בקיום אירועים. אנחנו פותחים עם ההיערכות של הממשלה למאבק בעלייה בתחלואה. קבינט הקורונה אישר היום פה אחד להיערך לתוספת של 2,000 מונשמים מקורונה, וכן הוחלט להעלות את גובה הקנס על אי עטיית מסכה במאות שקלים. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ניתן, חיים. כן, אז עדכון שלך על ההחלטות שהתקבלו היום בקבינט הקורונה, וגם עימות בין ראש הממשלה נתניהו לשרי כחול לבן, כשנתניהו דורש להחזיר את איכוני השבק. נכון, כאמור, ממש אחר הצהריים מסתיימים דיוני קבינט הקורונה, כאשר יוצאים בשורה של החלטות והערכויות לקראת הבאות, וזאת לנוכח העלייה במספר התחלואה שעדיין נשמרת גם ביממה האחרונה בעוד כ-300 חולים, כאשר תרחיש הייחוס שמדבר על 2,000 מונשמים מקורונה ועוד 2,000 מונשמים ממחלות אחרות, זה תרחיש שהוא לא איזשהו הערכות וצפי לקראת הבאות, אלא יעד שהמערכת אומרת שעליה היא צריכה להיערך, ובינתיים עד שלא נגיע בתקווה ליעד הזה, כבר נערכים לקראת החמרת האכיפה של מסכות ברשות הציבור, כאשר גובה הקנס יוגדל ל-500 שקלים במקום 200 50, כמו שהוא היום. גם האכיפה תתוגבר עם פקחים, יוקם משלט מיוחד של משרד ביטחון פנים כדי לנהל את האכיפה. גם ימשיכו לבדוק ולמגן מרכזים לקשישים, ולבדוק אולי גם האם יהיה אפשר להחזיר את המשק, את עובדי הציבור, עובדי המדינה, לחזרה לעבודה בקפסולות, כדי למנוע אפשרות של הדבקה המונית. כאמור, אלו סדרה של צעדים שנועדו לבחון איך אפשר לצמצם את ההתפשטות של הקורונה בישראל. שאלת אותי לגבי תיקונים, זו באמת סוגיה מאוד מאוד משמעותית, כאשר מפתיע מאוד, אבל למי שאולי מובילים את הכל ההתנגדות המשמעותית ביותר לאיכונים של השבק, אלו דווקא אנשי השבק, נדב ארגמן, שממליץ מאוד לקבינט שלו לכפות על השבק בחוק, לערוך איכונים לחולי קורונה, לאתר מגעים כדי לבודד מגעי משנה ולמנוע התפשטות, כאשר בשבק מסבירים זאת בשל החשש שהרשויות, המדינה, הציבור, כן, באמצעות החוק הזה יוכלו להבין עד כמה היכולות של השבק הן משמעותיות וגדולות. זה משהו שהם מאוד חוששים. גם בכחול לבן, כאמור, לא בעד חוק האיכון. נתניהו וגם שר הבריאות אדלשטיין אומרים שאין מנוס אלא להשתמש בשבק כדי לאתר את זה, והם אומרים גם שעדיף שהשבק יעשה את זה ולא חברה פרטית, ואז אי אפשר יהיה לדעת לאן המידע שאנחנו נחשוף דרך הסלולרים שלנו יגיע למקומות אחרים. כן, כשבאמת יאיר, לצד העלייה במקרי התחלואה, גם הרכבת חזרה הבוקר לפעילות תחת מגבלות חדשות. כן, האמת איתן זה היה מאוד מפתיע. ציפינו היום לראות את ההמונים נוערים לרכבות אחרי כל כך תקופה ארוכה, 3 או 4 חודשים שהרכבות לא פעלו, הן משמשות עורק משמעותי מאוד לתחבורה מהפריפריה למרכז וגם בתוך המרכז והפריפריה. לא ראינו היום הסתערות המונים, הרכבות עבדו בצורה רגילה למדי, רגועה יותר מאשר ידענו בעבר. כנראה שיקח עוד זמן עד שיוכלו, הציבור יחזור לו האמון ברכבת. כאמור, מערך הסעה להמונים יתוגבל בעד 500 נוסעים, ויש חשש באמת שכאשר יהיה נוסע חולה קורונה שאליה לחלה קורונות, הוא יכניס מאות אנשים לבידוד, כך שאני מניח שיקח זמן להשיב את האמון של נוסע הרכבת למערך הזה. כן, אין ספק, ואנחנו גם רואים עלייה מדהיגה בתחלואה בפזורה הבדואית בנגב. כן, זה בעיקר מה שמטריד כיום את המדינה, גם מרכז הידע והמחקר של הקורונה, המערכה בקורונה, גוף שעובד תחת אמן ובמימון ובסמכות משרד הבריאות, מעריך הבוקר לאור פענוח וניטור של כל הנתונים אודות מספר החולים החדשים, שההתפרצויות ביישובים האדומים והמורכבים ביותר זה דווקא בחברה הבדואית, כאשר רק בשם הדוגמה, ברעת 130 חולים חדשים מאז הראשון ביוני, גם בערערה 14 חולים, בחורה 42, חולים חדשים, כסייפה וסגב שלום ועוד יישובים, כאשר שיעור העלייה מספר החולים גבוה מאוד מאשר במקומות אחרים, והבעיה הגדולה יותר שהתחלואה של הקורונה עוברת מהיישובים במגזר הבדואי לעבר יישובים מרכזיים כמו באר שבע, גם סדרות אולי בעתיד.
ומכאן כבר רואים איך היא מתפשט לרשות הפלסטינאית, שנמצאת בקשר מסחר עם הבדואים, וגם לעבר אזורים אחרים בישראל, כך שההבנה היא שגם אם יש תחלואה באזור אדום, היא כל כך מהר עוברת לאזורים אחרים, והופכת להיות מפושטת יותר ויותר, ולכן אני חושב שזו אחת המטרות והמשימות החשובות ביותר, בימים האלו לאתר את היישובים האדומים, ואפילו באמצעות סגרים נושמים, סגרים כאלו ואחרים, לבודד את האוכלוסייה, כדי למנוע את ההתפרצות וההתפשטות של הקורונה ביישובים אחרים. כן, כמו שאמרו אחרים, יכול להיות שהגל הראשון מעולם לא עזב אותנו. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. חודש טוב. חודש טוב. ראש הממשלה בנימין נתניהו הגיב הבוקר להדלפת דברי ראש השב"כ, נדב ארגמן, ששודרו אתמול בחדשות 12. הנה דברים שאמר בפתח ישיבת קבינט הקורונה. אני מבקש קודם כל לפתוח באירוע החמור של הקלטה של ישיבת הממשלה שהושמעה בכלי התקשורת. אני לא זוכר בכל שנותיי כראש ממשלה שנעשה דבר כזה, לא מתוך ישיבת ממשלה, לא מתוך קבינט, במקרה זה קבינט קורונה. דיון עם ראש השב"כ זה דבר חמור ביותר, הדבר שאי אפשר לעבור עליו לסדר היום. אני מבקש מכל הגורמים, לרבות מהיועץ המשפטי לממשלה, לאפשר חקירה יסודית. אסור לנו שהדבר הזה ישתרש, אסור לנו שהדבר הזה ישנה. כן, עלה ביטון רוזן כתבנו, אתה עם הפרטים סביב ההדלפות האלו. כן, אז כמו שראש הממשלה מכנה את זה, באמת אירוע חמור ביותר. עוד מרחיב ואומר, שנים רבות אני עומד בראש ממשלת ישראל, אני לא זוכר אירוע כזה שיש הדלפה גם מישיבת ממשלה וגם כמובן מקבינט, הפעם קבינט קורונה. גורמים בכירים בליכוד שאנחנו משוחחים עמם אומרים שראש הממשלה לא מתכוון להקל בזה ראש, וכפי שפרסם הודעה זמן קצר לאחר אותו דברים שהוא אומר וכרגע צפינו בהם, הוא בעצם פונה ליועץ המשפטי לממשלה ומבקש שיפתח בחקירה אודות ההדלפה. הוא לא מתכוון לעבור לסדר היום עקב המתיחות שיש גם ככה בין שרי כחול לבן לבין שרי הליכוד. הדבר הזה כמובן לא מוסיף, ויש כבר מי שמפנה אצבע מאשימה כלפי השרים החדשים מכחול לבן, שכן כבר מזה כמה שנים שהליכוד וממשלת ימין החזיקו את הישיבות האלה ללא הקלטות והדלפות, לפחות לא מהסוג הזה וברגישות הגבוהה כפי שקרה והתפרסם במוצאי השבת. אז אכן אנחנו יכולים לדווח שהדבר הזה לא הוסיף למתיחות בין הצדדים, שגם ככה קיים. משיחות שאנחנו מקיימים היום כאן בכנסת עם חברי כנסת, גם מכחול לבן וגם מהליכוד, התמונה היא די ברורה. יש איזשהו דיווח מתמשך על כך שאנחנו עלולים ללכת לבחירות מוקדם מהצפוי. יש כבר מי שמהמר וזורק תאריכים לאוויר, דוגמת מרץ 21, עקב זה שגם גנץ דעתו לא השתנתה כלפי התוכנית של טראמפ, שהוא באמת רוצה להעביר אותה כהווייתה ללא שינויים. וכידוע, בתוך הליכוד לוחצים על ראש הממשלה לשנות גם בהיבט נתינת השטחים למדינת ישראל, וגם כמובן להוריד מסדר היום הכרה במדינה פלסטינית. אז זה ככה על סדר היום כאן. וכמובן שאנחנו נמשיך ונדווח גם בדיגיטל וגם אצלכם בערוץ, ליטל. כן, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. על רקע הזינוק בנתוני התחלואה, המשטרה מתגברת את האכיפה ולא מחריגה גם את האוטובוסים. מצטרף אלינו סגן ניצב זיו סגיב, ראש מפלג חקירות במשטרה. שלום. ערב טוב, ליטל. אז שמענו היום, התבשרנו על הכנסות החדשים, על אי עטיית מסכות במרחב הציבורי, מ-200 שקלים ל-500 שקלים. זה מה שיגרום לאנשים להישמע להוראות, להערכתך? ליטל, עבר חודש וחצי מאז שישבתי פה פעם אחרונה באולפן, ואנחנו בדז'ה-וו. תראי, אנחנו נקראנו, המשטרה נקראת לדגל, אנחנו נחזור ונאכוף כפי שעשינו בתקופות לא מזמן, חודש וחצי, חודשיים. אנחנו זוכרים באפריל, במרץ, יום עצמאות, פסח, עוצר ברחובות, אנחנו לא רוצים להגיע לשם. המשמעת האזרחית החשובה היא זו שצריכה להוביל את האזרחים, לא הדוח של ה-200 או ה-500 שקלים. כן, למרות שזה מה שכרגע, נכון לכרגע, כן מה שמרתיע את האזרחים. אם זה מה שירתיע את האזרחים, זה מה שהם יקבלו בסופו של דבר. אנחנו החל מהיום, למעשה ב-24 שעות האחרונות, ביממה האחרונה, למעלה מ-1,500 כנסות על אי-עטיית מסכה בלבד.
פריט שעלותו חצי שקל, שיכול לסייע במניעת הדבקה והידבקות. אז המשטרה מבקשת מהציבור להישמע להוראות של משרד הבריאות, ללכת לפקל כיסים, יוצאים מהבית, לוקחים את הפלאפון, את המפתחות של האוטו, ולוקחים גם את המסכה. כן. וכשיוצאים למרחב הציבורי, אז שמים את המסכה על הפנים. אנחנו נאכוף גם התקהלויות במרחב הציבורי, במקומות שבהם יהיו הרבה אנשים ולא יעטו מסכה, אנחנו ניכנס שם לפעולה. שאגב, במה מתבטאת הגברת האכיפה מבחינתכם החל מהיום? הגברת האכיפה זה יותר שוטרים שיהיו, שישימו לב למשהו שיכול מאוד להיות עד היום שקצת הוזנח. תראי, מאז ששוחרר הסגר והאנשים יצאו לרחובות, חזרו למקומות העבודה, הכבישים פתאום הפכו להיות סוענים, ואנשים במרכזים המסחריים, זה המחיר שאנחנו משלמים. דיברנו על התפרצות חוזרת, אולי לא התפרצות חוזרת, אבל אנחנו רואים שיש עלייה בהדבקה. ועלייה בהדבקה, הדרך שכרגע יש לנו להתמודד איתה, היא לשים יותר לב לנושא של האכיפה, גם פתיחת הרכבת, גם תחבורה ציבורית, יהיו יותר שוטרים ברחובות, יהיו יותר שוטרים שיעצרו אנשים לבדיקה, יבקשו להזדהות. מי שלא יהיו, שלא תהיה אצלו מסכה על הפנים, ולא על הסנטר, אלא על הפנים, אחרת היא חסרת תועלת, כן. סביר מאוד להניח שיקבל כנס. אתה לא מרגיש שיש כל מיני מסרים סותרים לציבור, כלומר, פותחים את האירועים, אפשר ללכת לחתונות, אפשר ללכת לקולנוע בקרוב, להופעות, ומהצד השני, הליכה ברחוב צריך לשים, לעטות מסכה, בים פחות, יש איזה סוג של בלבול. הדברים הם ברורים. המחיר של החזרה לשגרה היא הצטיידות באמצעי מגן. אי אפשר לסגור את המשק לנצח, המדינה חייבת להתגלגל, אנשים צריכים ללכת לעבודה, או אפילו אנחנו בחופש הגדול עכשיו, אז גם ילדים לא הולכים לבית ספר. צריך להבין שאנחנו נכנסים לאיזשהו מוד פעילות חדש. מהיום הולכים עם מסכה. אין פה מסרים כפולים. אנחנו מבינים שצריך להחזיר את המשק לפעילות, המדינה צריכה להמשיך ולהתקיים, אז אנחנו עכשיו בתקופה שלפחות בשבועות או בחודשים הקרובים, אנחנו מבינים שהמסכה היא הפתרון היחידי שיש. כשאגב, מתן הדוחות עד עכשיו היה תחת השיטור העירוני או תחת המשטרה? המשטרה אוכפת כלפי האזרחים, הרשויות המקומיות, הפקחים של הרשויות המקומיות אוכפים במסגרת התו הסגול כלפי בעלי העסקים. זאת חלוקת העבודה. כן, אז חשוב מאוד. הכנס כאמור עלה ל-500 שקלים. סגן ניצב זיו סגיב, תודה רבה לך שהגעת אלינו. טוב. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי העניין עם העלייה בתחלואה בצהל וגם עם הבנייה הבלתי חוקית הפלסטינית בשטחי C. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, צהל מחמיר נהלים לאור העלייה בתחלואה בקורונה. בצהל הודיעו הערב על חזרה לקפסולות ועל הקשחת הנהלים ביחידות הצבאיות השונות. בנוסף, נקראו החיילים המשרתים בבסיסים הסגורים להיערך לשהייה ארוכה של עד חודש בבסיס. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, גם בצהל נכנסים לעידן החדש אחרי כל עליית התחלואה גם בחברה האזרחית הכללית, אז גם צהל נערך, וממש בדקות הללו 20:00 יוצאת פקודה של הרמטכ"ל לכל מפקדי וחיילי צהל להיערך למציאות שהייתה כבר מוכרת לנו לפני כחודשיים. בראש ובראשונה, כמובן המגבלות המקובלות, מסכה, מרחק וריחוק של 2 מטרים וההתקהלות עד 50 או 100 איש, מיד אפרט. הדבר המרכזי הנוסף הוא שכל החיילים שיוצאים עכשיו הביתה מהשעה הזאת נדרשים להכין את עצמם לשהייה של חודש ימים בבסיס כאשר הם יחזרו. זאת ועוד, ברגע שהם חוזרים לבסיס, אותם חיילים שהם משרתים בבסיסים סגורים יצטרכו להישאר 5 ימים בקפסולה סגורה כדי לוודא שהם לא מדביקים אנשים נוספים, כי בסופו של דבר, כמו שאמרנו גם אמש, בכל הימים הצבא צריך להיערך למלחמה, ללחימה, לאימונים, הוא לא יכול להרשות לעצמו. לכן, קודם כל, מציאות הערב הזה בצהל, 69 חיילים מאושפזים כמאומתים כחולי קורונה, כולם במצב קל, זאת הנקודה הטובה, כ-3,000 חיילים נמצאים בבידוד, וזה גם כמספרים קטנים. כלומר, לא צריך לקחת את זה בצורה היסטרית, 69 חיילים מתוך מאות אלפי החיילים, זה מספר שאפשר לחיות איתו ואפשר לחיות לתידו. כן. מה שצהל עושה החל מהערב הזה, דבר אחד נוסף, החיילים יחזרו לעבוד בקפסולות של עד 10 אנשים בתוך חדרים קטנים, למעלה מ-50 אנשים בתוך חללים סגורים, ובחלל פתוח עד 100 אנשים. זה יהיה חריג השבוע בטקס קטיני, סיום קטיני טייס,
אבל באופן כללי זאת תהיה המסגרת. צהל הולך ושומר על חייליו כדי להיות מוכן לכל תרחיש. צהל גם עכשיו נותן חיילים נוספים לסיוע למעבדות, ובנוסף לכך גם מתחיל לתגבר את פיקוד העורף במידה וידרשו לכך. כרגע יש 5 מלוניות, הם מתחילים להיערך גם למלונית נוספת לחרדים בחזרה במלון כינר ובמקומות נוספים ברחבי הארץ. כרגע זאת היערכות, שוב, לא צריך לקחת את זה בצורה היסטרית, היערכות, טוב עושה צה"ל שנערך לדברים הללו בצורה נכונה. כן, וגם לוקח משנה זהירות, כמו שאתה אומר, קובי. עניין נוסף איתך, צה"ל מאתר היום 2 מחבלים שישלחו בקבוקי תבערה לעבר כלי רכב אזרחיים בשומרון. כן, אפשר לראות את שינוי התפיסה של צה"ל ביהודה ושומרון, גם בהנחיה של מפקד האוגדה החדש, אני חושב שגם בהשראת אלוף פיקוד המרכז החדש, תמיר ידעי, שאגב, הוא ושלושת הקטינים הנוספים, האלופים הנוספים, יצאו הערב מהבידוד, ומחר בוקר יחזרו לתפקידם המלא, גם אלוף פיקוד הדרום, הרצי הלוי, וגם ראש אגף המבצעים. הם היו אומנם בבידוד, אבל עבדו בצורה מלאה. תמיר ידעי, ברגע שהוא נכנס לתפקידו, הנחיות מאוד ברורות, מאוד חדות, כדי לא להעלות את העקומה גם בנושא הזה. ברגע שחיילים, הפעם זה בחטיבת אפרים, מבחינים במחבלים שמיידים אבנים וסלעים לעבר רכבים ישראלים, רכבים אזרחיים שנוסעים על הטירים ברחבי יהודה ושומרון, מיד הרואה לפגוע בהם, ואכן הם מצליחים לפגוע באחד משני המחבלים, המחבל השני נמלט, אבל המצלמות והמעקבים של צה"ל, גם בצורה הממוחשבת וגם באיכונים למיניהם, יביאו בסופו של דבר לתפיסתם. כרגע מרדף מדי אחרי שני המחבלים בקרב חיילי צה"ל ובקרב האזרחים, ברוך השם נאמר הערב הזה, אין נפגעים. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. רבנים ועסקני ציבור חרדים מבקשים לחזור באופן וולונטרי להגבלות מחשש להתפרצות נוספת בריכוזי המגזר הצפופים ולסגור את בתי הכנסת כדי למנוע את גל ההתפשטות השני של הנגיף. מצטרף אלינו הרב שמעון רגובי, יועץ רפואי, יושב ראש ארגון מזור. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז בעידן שבו חופי הים פתוחים, חזרנו להופעות, לאירועי תרבות, אתם אומרים בואו ניקח צעד אחד אחורה ונסגור את בתי הכנסת? אני חושב שהמדינה באופן כללי מתחילה לקחת צעד אחד אחורה. כנראה שפתחנו את הדברים מהר מדי, ואנחנו כבר, אני אישית כבר לפני חג השבועות, התרעתי שזה עלול לקרות, וזה מה שקרה בסופו של דבר, שאנחנו רואים התפרצות מחודשת. כן. ועלייה במספרים, גם במגזר החרדי, אפילו יותר גבוהים מהציבור הרחב. ועל כך אנחנו צריכים לקחת את הצעדים כדי למנוע את ההתפשטות. צעד אחד אחורה, נחזור להתפלל בחוץ, במרחב הפתוח, דבר שהוכיח את עצמו, יעיל, מקום סגור הוא גורם תחלואה, כן. מגביר בצורה מאוד משמעותית. בתי הכנסת, דרך אגב, חזרו לפעילות מלאה, כלומר, אתה מזהה שם תפוסה מלאה, תפוסה חלקית, מה המצב היום? יש כללים, והרבה מהמקומות באמת מקפידים על הכללים קלה כבחמורה. לצערנו, מאוד מאוד קשה לחוף את זה. זה לא תמיד מעשי. הרבה מהציבור לא עוטה מסכות לפי הכללים. האף הוא בכלל לא בעסק. כן. זה, ולא מעט מתפללים עם מסכה על הסנטר, שזה לא יעיל לשום דבר. ועל כן, וצפיפות שקשה לשלוט עליה. בית כנסת זה לא מקום, אין גם בעל הבית, זה לא מסעדה שיש מישהו שלוקח אחריות. יכול להפריד עם כיסאות לצורך העניין. אז יש סיכון שם, ממש מוגבר. ואתם מעבירים את הבקשה הזו למשרד הדתות? למי אתם פונים? אנחנו פנינו לרבנים קודם כל, כדי, אני חושב שלא צריך לחכות. הנה, צה"ל לא חיכה להוראות. צה"ל לקח צעד אחד אחורה, נכנס לקפסולות. אנחנו צריכים לעשות את אותו רעיון. לא צריכים לחכות להוראות. אנחנו, כאנשים שומרי דת, מקפידים על קדושת החיים כערך עליון ביותר. Mm-hmm. אנחנו לא צריכים לחכות שיגידו לנו את זה, אנחנו צריכים ליזום את שמירת החיים. כשאנחנו באמת זוכרים שבתחילת ההתפרצות בתי הכנסת היו הראשונים להיסגר, ואחר כך אולי הראשונים שביקשו, שלא הבינו למה בתי הכנסת לא נפתחים. כלומר, אנשים התרעמו, אמרו, חוף הים נפתח, מותר לעשות ספורט, למה בית כנסת עשו? אני חושב שיש באמת מספר תשובות לדבר הזה, כמו שהזכרנו קודם, אין כל כך בעל הבית שם. וגם אני חושב שהשאלה הזאת מקרה היא לא כל כך חשובה, כי אנחנו צריכים לעשות מה שנכון. מה שאחרים עושים
זה זכותם או חובתם. מה שחשוב לבריאות המתפללים. אנחנו צריכים... הכי גרוע זה שיצא מגיפה מתוך בית כנסת. זה נראה לי הדבר הכי היום ונורא. ואנחנו צריכים לקחת אחריות אישית ולעצור את ההתפשטות של המגיפה הזאת. זה בסופו של דבר יעלה בחיים. אנחנו ראינו את זה, חווינו את זה, ואין שום היתר. אנחנו צריכים להחמיר הרבה יותר בפיקוח נפש מאשר בתפילה בבית כנסת. כן, וכמו שאמרת, אולי זו צריכה להיות בעצם יוזמה וולונטרית של אותם רבנים, אותם אנשים שמנהלים את בתי הכנסת לציבור המתפללים באופן עצמאי. כן, אני חושב שיש לזה מקום. החלופה היא לא כל כך גרועה. החלופה זה להמשיך בניינים רק בחיק הטבע או בחוץ או בחצרות. זה דבר שעשינו אותו במשך כמה שבועות אחרי חג הפסח. הוא עבד טוב, הוא היה בסדר גמור. אפשר לחיות עם זה וקדושת החיים מעל הכל. אין ספק. הרב שמעון רגובי, יועץ רפואי, יושב ראש ארגון מזור. תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה אני עם המחאה של אנשי עולם התרבות וגם עם ההשתלטות הפלסטינית על שטחי C בבקעת הירדן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. לצד הדיווחים על פתיחתו המחודשת של עולם התרבות וחזרתן של הופעות המוזיקה והתיאטרון, מחאת אנשי תעשיית האירועים והתרבות עדיין נמשכת. מעל המחאה מול משרד האוצר נכנס לשבוע השלישי, ומצטרף אלינו אריאל ריידמן, בעל חברת קייטרינג, ממובילי המחאה. שלום. היי, ערב טוב. אז בשבוע שעבר החליטה הממשלה לשחרר למעשה את עולם האירועים, להחזיר את ההופעות, את הופעות התיאטרון, את הופעות המוזיקה. למה המחאה שלכם ממשיכה? המחאה שלנו בעצם כבר שלושה שבועות מתמקדת בנושא הפיצויים. יש כאן ענף שלם שנסגר, שיש בו מעל 30 אלף עצמאים ועוד 120 אלף שכירים, שבעצם סגורים כבר תקופה מאוד ארוכה של ארבעה חודשים, ולא קיבלו שום התייחסות למאי ויוני. זאת אומרת, לא בפעימה של עצמאים, לא בפעימה של עסקים, והאנשים האלה פשוט קורסים תחת הנטל. מה זה אומר שאותו מענק שהוא ענק לעצמאים בעצם לא מספק אתכם? המענק שהוא ענק, הוא התייחס למרץ-אפריל, והוא היה מאוד חלקי גם. מאי-יוני, העסקים האלה והבעלי העסקים האלה לא קיבלו שום מענק, והם המשיכו לשלם לא מעט הוצאות קבועות, וגם ביוני בעצם בוטלה ההנחיה להנחת ארנונה, אז הם המשיכו גם לשלם ארנונה על העסקים שלהם ועל המחסנים שלהם ועל... ועוד המון הוצאות שממשיכות, והם לא מצליחים לעמוד בזה. יש אנשים שהם פרילנסים, שהם עצמאים, שמרוויחים מעט מאוד ברמה של שכירים, ואין להם שום פתרון כלכלי לקלקל את הבית שלהם. ספר לנו באמת איך נראו החיים שלך בארבעת החודשים האחרונים. אני בארבעת החודשים האחרונים לא הוצאתי חשבונית אחת. אני בעצם קייטרינג שעובד באירועים עסקיים. אני יושב באקספו תל אביב, שכל המהות שלו זה אירועים, זה כנסים, ובעצם מאז שהקורונה התחילה, אני באפס פעילות, לא היה לנו שום אירוע מאז. אני ארבעה חודשים בעצם בתוך המאבק הזה, ואנחנו מנסים להציל כאן תעשייה שלמה, תעשייה של 150 אלף עובדים ועוסקים, שפשוט איבדו את פרנסתם ביום אחד. והיום כשקבינט הקורונה מאשר להחזיר את ענף הכנסים לפעילות, זה מנחם אותך? זה מנחם חלקית, כי הענף הזה הוא ענף שהוא מאוד רחב, יש המון אירועים שהם לא נכללים בקטגוריה הזאת, יש אירועי משפחות, אירועים בתוך פארקי מים, באתרי נופש עדיין לא נפתחו, ולכן זה ייתן מענה מאוד מצומצם למעט מאוד עסקים. יחד עם זאת, גם הלקוחות יחששו לעשות כנסים ואירועים בתקופה הקרובה, וגם לוקח המון זמן להתניע את התהליך הזה. גם אם היום מאשרים את זה, עד שבונים כנס ושבונים תערוכה, זאת אומרת שגם לקראת אוגוסט-ספטמבר אולי התערוכות האלה והכנסים האלה יחזרו, ואז עד שהעוסקים בענף יקבלו כסף, זה גם כן. מגיע בשוטף 60, שוטף 90, ואי אפשר לדעת מתי הכסף הזה ייכנס. יש גם הרבה כנסים שמגיעים אנשים מחול, כרגע אין ממש בוודאי, טיסות, זה מסבך את כל העסק. נכון, כל התחום העסקי, שבעצם ישראל היא מעצמת כנסים, אנחנו באמת עושים פה כנסים מאוד מאוד משמעותיים, אירועים מאוד משמעותיים, ועד שהשמיים גם לא יפתחו, אז גם לא יהיה מענה לעסקים האלה בתחום. כן, ואני מניחה שאתם תישארו שם במעל המחאה עד שתקבלו תשובות. המחאה שלנו כרגע היא אך ורק על פיצוי. אנחנו, אין לנו בעיה עם המתווים, אין לנו בעיה עם משרד הבריאות, אנחנו מקבלים את עצמנו, אנחנו לא רוצים לעבוד בניגוד להוראות, אנחנו מבקשים שיתנו לנו פיצוי והתייחסות לחודשים שהמדינה סוגרת אותם. כן. אריאל ריידמן, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. תודה לכם.
בית המשפט העליון יקיים מחר דיון בשתי עתירות שעוסקות בשלילת תושבות ואזרחות למחבלים ישראלים בשני פיגועים שונים. יאיר אלטמן, כתב המשפט של ישראל היום, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, מדובר בעתירות מעניינות. שתיהן עוסקות בשלילת אחת אזרחות, אחת תושבות, לשני מחבלים ישראלים שביצעו שני פיגועים שונים. העתירה הראשונה הוגשה על ידי האגודה לזכויות האזרח, ארגון עדאלה, ארגונים שנזכיר ומוכנים על ידי הקרן החדשה לישראל. והיא מוגשת בשם מחבל בשם עלה זיוד, והוא עשה איזשהו פיגוע בשנת אוקטובר 2015, פיגוע דריסה בדקירה בגן שמואל, נפצעו בארבעה ישראלים, הוא נשפט ל-25 שנה. שר הפנים דאז, סילבן שלום, החליט לשלול את האזרחות שלו, התחיל בתהליך שהמשיך אותו אריה דרעי, ותוך כדי התנהלות התיק, הודיע השר דרעי לבית המשפט, שינתן לו מעמד של תושב ארעי, זה בשביל שהוא יוכל להמשיך לקבל את כל הזכויות הסוציאליות, אותה מקבל כל אזרח מן השורה. זאת אומרת, אם אני, את, עושים תאונת דרכים ואנחנו לא יכולים להסתכר, אז אנחנו מקבלים קצבה, או קצבת נכות, במקרה שלו, בגלל שהוא עשה פיגוע, הוא גם מבצע, והוא לא יכול להסתכר כמו בכלא. לא יאמן. וכל מה שימצא למכון הביטוח הלאומי. במקביל אגב, כמובן, ואת זה לא מקבל כל מי שעושה תאונת דרכים, שכר נאה מהרשות הפלסטינית בגיל המעשים שהוא ביצע. באוגוסט 2017 בית המשפט המחוזי בחיפה אישר את הבקשה של שר הפנים, מיד אחרי זה הגישו אותם ארגונים ערעורים לעליון, ובזה בעצם דנים מחר. אנחנו אגב חשפנו בישראל היום מכתב של אם של אחד הפצועים, ירדנה בוכבוט, ששלחה היום מכתב לנשיאת העליון אסתר חיות, בו היא מספרת שבזמן שבנה נאבק עדיין, מתמודד עדיין עם פציעות פיזיות ונפשיות מאותו פיגוע, בית המשפט דן בזכותו של אותו מחבל להיות אזרח במדינה אותה הוא רוצה להחריב, לאחר שבעצם כבר כל הזכויות, כך עולה מתשובת המדינה, כבר ניתנו לו מראש. לא יאמן. אנחנו נשמח, יאיר, לנסות ולהתעדכן איתך מחר, בהנחה ויהיו החלטות באותו הדיון. יאיר אלטמן, כתב המשפט של ישראל היום, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם התמונות של הבנייה הבלתי חוקית הפלסטינית בשטחי C, וגם נדבר עם יועצת ראש הממשלה לבעלי חיים, טל גלבוע, פרסומות קצרות, מיד חוזרים. הנדסים שיבואו לפה, הם בוחרים את השטח בקפידה, מקומות שהם גם אסטרטגיים, והם גם בדיוק על התפר, בין שטח A, מה שנקרא, לשטח C, דברים שההשלכות עליהם, ההשלכות שלהם, סליחה, על המפות אחר כך, ועל מה שכרגע בצד הישראלי דנים ויושבים בחדרים ממוזגים עם מפות ודנים מה יהיה איפה, פה כבר קובעים עובדות בשטח. ולצערי הרב, הדבר הזה נענה בשתיקה, אפשר להגיד, רועמת מצד הרשויות הישראליות. כשמה זה אומר, כשמה זה אומר, אביחי, למי אתה פונה עם התמונות האלו? תראי, בסוף אני אזרח. אני לא עובד של הממשלה ואני לא שוטר. אני גם לא חייל. אני אזרח שרואה את זה בדרך לעבודה כל יום וזה חורה לו. וכן, הבנו את הדיווח הזה הלאה, כמו שאתה רואה משהו לא בסדר, אתה מדווח למשטרה. אז פה זה עובד מול הצבא ומול המנהל האזרחי. הדברים האלה הועברו הלאה, גם לדרג הפוליטי אגב, וכרגע כבר הדבר הזה קורה בערך חודש. מדי יום, מאות וכבר אולי אנחנו באלפי דונמים, רק פה, וזה רק בנקודה הזאת, כמו הנקודה שמאחוריי, יש עוד המון בבקעת הירדן ובכלל ביהודה ושומרון, ואני חושב שהדבר שאנחנו מכירים, שזה הדבר הכי גרוע, שאנחנו באיזושהי נקודת אל חזור. זאת אומרת, יש פה איזה עניין שברגע אנחנו מכירים את זה מפינויים אחרים וממקומות אחרים שנקבעו עובדות בשטח, שברגע שלא עצרנו את זה בהתחלה, אחרי זה להזיז את הגלגל לאחורה לפעמים זה קשה עד בלתי אפשרי. כן. והמצב פה כיום, כמו שציינתי, שהרשויות לא מתפקדות, ובסוף אפשר גם לראות אם אני אזוז טיפה עכשיו הצידה, גם שטחים חקלאיים של חוות ושל יישובים ישראלים, כמו חוות עינות קדם שנמצאת פה מאחוריי, בסוף זה ממש החקלאים שהולכים לגדל את האדמות שלהם אל מול הרשות הפלסטינית. זה מה שקורה פה, זה איזשהו משחק כוחות הזוי. את התפקיד של הממשלה תופסים פה אזרחים שזה קמים בבוקר לאבד את החלקות שלהם.
כשבעצם אביחי, מה שאתה אומר הוא שגם אתה רואה בנייה מואצת לקראת תוכנית החלת הריבונות, לפני שלמעשה יקבעו עובדות בשטח, מגיעים אותם דחפורים, אותם שופלים, ורוצים מה שנקרא לטעת יתדות בקרקע. ממש, הדבר הזה רואים אותו בצורה מפורשת מאז שהתחיל השיח בציבוריות הישראלית והבינלאומית על הנושא של הסיפוח, כן לא סיפוח, כן לא ריבונות, מה המשלחות של זה, איפה בדיוק יעברו הקווים והגבולות. הדבר הזה קיבל תאוצה מתוך, עוד פעם אני חוזר על הדברים שמקודם, מתוך איזושהי הבנה שמה איפה שהשופל יעבור עכשיו דומה מאוד לאמרה של טרומפלדור, איפה שתעבור המחרשה שאתה מתנבע הגבול. הם מבינים את זה טוב מאוד, וחבל שבממשלת ישראל אף אחד לא עושה שום דבר כדי למנוע את זה. אין ספק. אנחנו רוצים להודות לך, אביחי שורשן, על התמונות החשובות האלו שאתה מביא לנו, ואנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. תודה רבה. תודה. תודה רבה לכם, ויום טוב. ועדת הכספים של הכנסת שללה לראשונה מתן פטור ממע"מ על דלקים לארגונים אנטי-ישראלים. לאחר חשיפת ערוץ 20 כי לשכת שר הביטחון היוצא, נפתלי בנט, הכירה את הקלות המס ואף אישרה אותם, היום התמונה סוף סוף משתנה. כתבנו הלל ביטון רוזן, אתה עם הפרטים? שלום ליטל. כן, אז באמת לאחר נוהג די בזוי ש... היה נהוג במדינת ישראל שנים רבות ועבר על כמה וכמה שרי ביטחון. בעצם מדינת ישראל הייתה מאפשרת הקלות במס לארגונים אנטי-ישראלים ולארגוני סיוע ערבים. היום ועדת הכספים עושה לדבר הזה סוף ולמעשה מבטלת את אותו נוהג ולא מאפשרת יותר הקלות במס לאותם ארגונים. בחמישי האחרון במהדורה המרכזית אנחנו חשפנו למעשה שיושב ראש המפלגה שהייתה בעצם המתנגדת הגדולה ביותר לאותם הקלות ממש עכשיו בעצם ידע, ובתקופת כהונתו כשר ביטחון, כמובן אני מדבר על נפתלי בנט, בעצם אותו נוהג הזה אושר. הוא לרבות מנכ"ל המשרד שלו אודי אדם בעצם אישר את הדברים ואמר שהשר בהחלט ידע למרות הכחשותיו. אז באמת היום ועדת הכספים בראשותו של חבר הכנסת גפני עושה סוף לדבר הזה. חברי הכנסת מהליכוד, החברים בוועדה, תמכו בהחלטה מלבד ניר ברקת שנמנע בהצבעה. אז באמת אנחנו עכשיו, רק מה שנשאר לנו זה לייחל ולקוות שמנכ"לי המשרדים אשר להם עכשיו הסמכות האם להעניק את אותו פטור ממס כן או לא, ימשיכו את עבודת הכנסת ולא יאפשרו לאותו נוהג בזוי להמשיך. חשוב גם כמובן לציין שארגוני סיוע, הצלה וחירום במדינת ישראל לא מקבלים את אותם הקלות, וזה בעצם האבסורד הגדול שאותו יש לתקן. עד כאן ליטל, אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה בשאיפה שהוא ייעלם מסדר היום. אין ספק, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. משבר הקורונה מכה גם בענף הביטוח. שש חברות הביטוח הגדולות בישראל רשמו הפסדים של 2.5 מיליארד שקל ברבעון הראשון של השנה, לעומת רווח של 1.8 מיליארד שקלים ברבעון המקביל. ארז צדוק, מגיש התוכנית הכלכלית של ערוץ 20, שלום, ערב טוב. כן, ערב טוב ליטל. דוחות חברות הביטוח שפורסמו היום משקפות למעשה את המשבר שנמצא בו המשק הישראלי. חברות הביטוח הפסידו כ-3 מיליארד שקלים ברבעון הראשון של השנה, וזאת לעומת רווח של כ-2 מיליארד שקלים ברבעון הראשון בשנה שעברה ב-2019. לחוסכים חברות הביטוח הפסידו 41 מיליארד שקלים, הפסד שבחלקו קוזז כמובן עם העליות ברבעון השני של השנה, אבל בסך כל המצב הקשה של חברות הביטוח די משקף את מה שקורה. אנחנו ראינו את מדד המחירים לצרכן בשבוע שעבר שהפתיע לרעה. עוד מדדים כלכליים פה, מדד התעסוקה שמפתיע לרעה, מראים לממשלה בעצם שכדאי לה לעבוד קצת יותר, להתעורר, כי המשק זקוק לפעילות ממשלתית חדה ונחרצת. אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה בעולם למשל, אז בארצות הברית אחרי תוכנית אג"ח בהיקף של טריליון דולר שהבנק המרכזי מפעיל כדי להזרים כספים למשק ולאושש את המשק, בבית הלבן עובדים כרגע על תוכנית
להשקעה בתשתיות של למעלה מטריליון דולר. כל זה כדי להושש את המשק. אנחנו רואים בארצות הברית שמדד הפעילות הכלכלית מפתיע לטובה עם עלייה של כ-3% לעומת במאי, לעומת ירידה של כ-6.7% במרץ ואפריל. בסך הכל חדשות בהחלט טובות של התאוששות כלכלית. גם הצריכה הפרטית שמה עולה ומשביעת רצון בסך הכל בהתאם למצופה. אנחנו רואים גם במדינות שונות בעולם, באנגליה מעלים את תוכנית הזרמת הכסף למשק לשווי של 745 מיליארד פאונד, בגרמניה מגיעים כבר ל-218 מיליארד אירו, ובמדינות נוספות מגדילים את ההקלות, כדי גם הקלות פיננסיות ומוניטריות וגם כמובן הקלות בסגרים במדינות שעדיין נמצאות בסגר, כדי להושש את הפעילות במשק. בסין יש לנו נתונים חיוביים, הייצור התעשייתי הולך ועולה וגם ההשקעות הריאליות שם. בסך הכל העולם נמצא בסימן של התאוששות, השווקים בהחלט מראים את זה, השווקים, לפחות השוק האמריקאי גם שהגיע לסיים, קצת לא משקף את, באמת את הנזק הכלכלי שבכל זאת קיים בעקבות משבר הקורונה. שאלה גדולה אם יהיה גל שני או לא. בכל מקרה, גם כשאנחנו מסתכלים על העולם, אנחנו באים ואומרים לממשלת ישראל קצת יותר החלטיות, קצת יותר חדות, לסייע יותר למגזר העסקי כאן ועכשיו, לא לחכות. זה מה שצריך, זה מה שקורה בעולם, המדדים שם מתאוששים, גם אצלנו צריכים לעשות את זה. כן, אין ספק, שנה לא פשוטה לפנינו. ארז צדוק, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו עם הרעלת חזירי הבר בצפון. 11 חזירי בר, 3 בוגרים ו8 גורים נמצאו כשהם מתים בנשר שליד חיפה, לאחר שככל הנראה הורעלו למוות. ברשות הטבע והגנים אמרו כי בשעה 4:30 לפנות בוקר התקבל דיווח ממוקד העירייה לפקח רשות הטבע והגנים על אודות חזירים מתים סמוך לחייבר כרמל, שמורה שמשמשת כגרעין רבייה לנשרים שהם מין בסכנת הכחדה. מצטרפת עלינו עכשיו על קו הטלפון טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה למען בעלי החיים. שלום. שלום ליטל, מה שלומך? אני בסדר גמור, ספרי לנו מה אנחנו יודעים על המקרה הקשה הזה. בעיקרון אנחנו צריכים לדעת מראש את העניין הזה עם הסיפור של חזירי הבר באזור חיפה, באזור נשר, וזה לא רק באזורים האלה, וזה גם תנים. ובמשך 12 שנים, כל 12 השנים האחרונות, היה ניתן בעצם אישור ירי באותם חזירים, ומצאנו את עצמנו... אישור ירי כדי בעצם לדלל את הכמויות של חזירי הבר באזור הצפון? טל, את איתנו? כן, כן, את שומעת אותי? כן, אני שומעת אותך. בואי תסבירי לנו אישור ירי כדי לדלל את הכמויות של חזירי הבר? כן, רשות הטבע והגנים בעצם נותנת אישור לירות באותם חזירים, והמטרה היא לדלל את כמויות החזירים שמגיעים בעצם ונכנסים לתוך המקומות שבהם נמצאים בני אדם. אבל, יחד עם זאת, אנחנו צריכים לזכור שבמהלך 12 השנים שבהם יורים באותם חזירים, אנחנו יודעים שאנחנו לא מצליחים לדלל את אותם חזירים, אנחנו לא באמת מצליחים להגיע לפתרון הבעיה. וראש עיריית חיפה מצא פתרון הרבה יותר הומני, מלווה על ידי אקולוגים. היא קודם כל סחרה לראשונה אקולוגית שעובדת מטעם העירייה, ועושים שם תהליך מדהים של גידור של כל אזור הכרמל, ופחים שמקבעים אותם. אנחנו יודעים, הרי גם כשיורים באותם חזירים, הרי במי יורים? לא יורים במהירים ובצעירים, הרי יורים באלה שהם מבוגרים יותר, ואלה כבר לא מתרבים. ואז מה שקורה זה שבעצם נוצרת התרבות מוגברת, פשוט כך. והסיפור הזה באמת של ההרעלה, מה, מישהו פשוט לוקח את החוק לידיים והחליט שהוא מרעיל שם את אותם חזירים? ראש העיר עומדת בלחצים אדירים, גם היא וגם באזור של נשר, שבעצם אנשים אומרים, אנחנו לא רוצים את החזירים, החזירים פוגעים בבני אדם, ופשוט מישהו באמת לקח את החוק לידיים, הרעיל את אותם חזירים, וכמו שאת אמרת, דרך אגב, אתמול אני קיבלתי תמונה של טן שהורעל מאותה הרעלה, ויש שם באמת את הנשרים שאנחנו עומלים רבות על מנת שהם לא ייכחדו במדינת ישראל, ואותם נשרים שאוכלים פקרים, אנחנו זוכרים רק לפני שנה מקרה מזעזע של הרעלת נשרים,
וצריך לזכור שכל נשר כזה שמדינת ישראל משקמת עולה לנו מעבר לעניין האקולוגי של לשמור על המאזן האקולוגי של הנשרים, גם עולה לנו 50,000 ש"ח, כן. כל נשר כזה. אז אני חייבת באמת לשאול אותך, המשטרה בכלל חוקרת מקרים כאלו של הרעלה? המשטרה צריכה לחקור, ויש לנו, לי יש פגישה עם השר אוחנה ממש בעוד כשבועיים, שאנחנו נשב וניתן, יש לי תוכנית מאוד ענפה לגבי לא רק העניין של חזירים והרעלות, אלא באופן כללי על הטיפול בעבירות צער בעלי חיים, שצריכות לעניין טיפה יותר. זה האומניות שלנו, זה המוסר שלנו. אנחנו חיים במדינה שאנחנו כל הזמן מדברים על כמה אנחנו מוסריים, וזה המקום באמת לתת אינפוט שלם על העניין הזה של בעלי חיים, ויש המון דברים שצריך לעשות. אבל אני מבקשת מאזרחי המדינה באזור שיש בהם חזירי בר וגם תנים, תנו לרשויות לפעול. קחו את הזמן, קחו אוויר לנשימה, יש הרבה מה לעשות, עושים את זה, וזה פתרון ארוך טווח. למנוע בכלל שלא יהיה מזון זמין לאותן חיות, כי זה בעצם מה שגורם להם להתרבות, ואין ברירה, אין ממש דילול טבעי של עצמם. כן. לכן תנו לרשויות לעבוד, תנו לראש העיר לעבוד, קחו אוויר, קחו סבלנות, וזה הפתרון האמיתי. הפתרון של ירי, מעבר לעובדה שהוא באמת לא הומני, הוא פשוט לא יעיל. כשטל, אני חייבת לשאול אותך, שכשאת אומרת תנו לרשויות לעבוד, אנחנו יודעים שלאורך השנים היו רשויות שהן בעצמן הרעילו בעלי חיים, הרעילו כלבים, הרעילו חתולים, הרעילו ציפורים. נכון. התופעה הזאת קיימת? היום לא בהרעלות, אבל הכל היום נפטר בירי. היום יורים גם בעורבים באילת, וכלבים משוטטים עדיין יש אישור ירי. אנחנו עובדים עכשיו, אני עובדת עם השרה להגנת הסביבה, להפסיק בדיוק את הדבר הזה. היא יכולה, יחד עם יושב ראש רשות הטבע והגנים, להחליט להפסיק לראות בהם. אנחנו לא מדינת עולם שלישי, אנחנו צריכים לנהוג בבעלי החיים כמו שצריך. יש שם חיצי הרדמה, יש כל כך הרבה אופציות, ולא יכול להיות שבמדינת ישראל, על אחת כמה וכמה שאנחנו חיים בתקופה שהכנסת והממשלה הכי פרו בעלי חיים שהייתה אי פעם, עם ראש ממשלה שמינה כזה מינוי, לא יכול להיות שאנחנו ניקח את הכל צעדים אחורה, אנחנו צריכים להתקדם. העניין של הרעלה היום הוא כבר לא חוקי. כן, נקווה באמת שלא נראה יותר את המראות המזעזעים האלה. טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה למען בעלי החיים, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לך ליטל. נהיה בקשר. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם בתשע הפטריוטים עם ינון מגל, אבל קודם קטע מכל העם עם הלל ביטון רוזן מתחנת הרכבת בירושלים, שחזרה היום לפעילות. המשך צפייה נעימה ולהתראות.